ברוכים הבאים להיבב אלומיניום. תחום האלומיניום הפך פופולרי מאוד בשנים האחרונות אודות המראה היוקרתי המקנה למבנה. עקב כך חלה עלייה משמעותית בביקוש לעבודות האלומיניום, ואנו, היבב אלומיניום, המומחים ביותר בענף. אנו מייצרים חלקים לכל עבודות האלומיניום במפעל גדול ומקצועי, ומחזיקים צוותי התקנה מקצועיים ביותר בשטח. אנו מתמחים בעיקר בייצור והתקנה של קירות מסך, חלונות ודלתות זכוכית, סקיילייטים, בלגים, כליל, שוקו, אקסטל ואלומיניום. אנו נותנים שירות אדיב ואיכותי בכל חלקי הארץ, הן ללקוחות פרטיים והן לקבלנים. פנה אלינו עוד היום ונשמח להתחיל בשיתוף הפעולה. 052-659-4747, מושב בן זכאי, היבב אלומיניום.